אני יודעת מה אני אגיד לילדים שלי כשהם ישאלו אותי איפה את היית. When can they? אני אגיד להם שאני עמדתי. אני הון בלי לחם על קיום טבעי בארזי. בלי אשרוד ליום יום טבעי. שגרת תפח תבעי ילי חזרתכם בכון תקלעוה. אני חשבתי שאתה אף פעם לא תזוז, אבל אז אתה התחלת לצעוד ואנשים התחילו להצטרף אליך ויצאו מהבתים והתחילו ללכת אחריך ברחובות, בכבישים, ביערות, במדרכות. הם הלכו והייתה תחושה שיש להם כיוון. ما ضربتيش، ما حرقتيش، ما كسرتيش، لكن شو؟ سنين صار لك هونيكي. إيم أني وآت نتخبك، نتخبك خزاك ونبير إيش بعצمنا وندلك تا شمايم ندلك تا كل زي شنه ماشو؟